בוקר טוב לכם חברים, ישי צברי. אני רק קודם רוצה לומר לכם, יש לי חבר בקבוצה שהעיר לי שבסרטונים אני לא מודה לקדוש ברוך הוא. אז אני כן מודה לקדוש ברוך הוא על כל רגע ורגע. הנה הבוקר עלה, ברוך השם אני בסדר, עם ישראל בסדר. עצם העובדה שאנחנו קמים בבוקר, אומרים תודה. ופה גם אני רוצה להזכיר לכם, אפילו באמריקה הגדולה, אני שומע אותם אומרים, help God, help God. כל הזמן השם יעזור, השם לא יודע, משהו כזה. אז אם הגויים אומרים, אנחנו קל וחומר. תודה רבה על המדינה שלנו, תודה רבה על הכל. כל דבר, אני לא עכשיו לא אתחיל לפרט, זה לא תפילה עכשיו. עכשיו פה אני רוצה לעשות מכשיר, כשעובדים בגילוף עץ צריך לדעת מדי פעם מה הקוטר, מה הקוטר שרוצים, זה. אז פה הכנתי, תראו פה שתי שייבות שאני הכנתי אותן, זה מברזל 16, קדחתי להם חור 6, פה יש לי שני מוטות 16 קטנים שכוהבתי אותם במידה שלי, פה יש לי שתי שייבות גדולות, בורג, אום, ופה יש לי חתיכת פח שסימנתי אותה עם הדיסקיות, סימנתי אותה את הקשת שלה, אני אחתוך ואני אחבר. אני מזכיר לכם, תהיו בנויים ביוטיוב, חשוב שתשתפו את הסרטונים שלי, תשתפו לאנשים שעוסקים בזה. ויש לנו קבוצת חובבים במסגרות. אני אמשיך. טוב, אני פה התקדמתי, סיימתי עם זה. בחוץ יורד גשם, ואני, כשיורד גשם אני חוגג בעשייה, כשלא יורד גשם אז אני עובד. אני מחכה שיקראו לי לסחף בכבישים, אני בבית, מוכן. הכנרת מתמלאת, וזה מצב מעולה בשבילנו, בסיוע של הקדוש ברוך הוא. ולמרבה הפלא, לא האשימו את ביבי הפעם. הפעם ביבי לא אשם במילוי של הכנרת. אני ארכיב את זה רגע. הנה, עמד קליבר, מוכן? מוכן? פה, במיוחד עשיתי את הראשים האלה, שיהיו חלקים, עגולים, שלא יפריעו בעץ, שלא יתקעו במשהו, ממש. פה עשיתי כמו פרפר, הבורג מצד שני מרותח, עשיתי לובב תלייה, במידת הצורך צריך לתלות את זה, לא לאבד את זה. ואם אני סוגר חזק, תפוס, חבר'ה, תפוס. עכשיו פה שמתי קשת. קשת, אם רוצים, אפשר כל זה לעשות חריצים עם מסור ברזל יד, חריצים לדעת המידה, אין שום בעיה. חבר'ה, זה רק דוגמה. אתם יכולים להעתיק, אתם יכולים לשנות. תפעילו את הדמיון. ושיהיה לכם יום טוב והרבה בריאות.